ראש הממשלה ושר הביטחון בנימין נתניהו ורעייתו של הרמטכ"ל הנכנס גברת יעל כוכבי יעניקו עתה לאלוף אביב כוכבי דרגת רב אלוף. אלוף אביב כוכבי, הרמטכ"ל ה-22 של מדינת ישראל. תודה רבה. ועכשיו הרמטכ"ל היוצא גדי אייזנקוט יעביר את נס הרמטכ"ל לידיו של מחליפו, רב אלוף אביב כוכבי. בבקשה. כבוד ראש הממשלה ושר הביטחון מר בנימין נתניהו, חברי הממשלה, הרמטכ"ל היוצא חברי רב אלוף גדי אייזנקוט, מכובדיי כולם, אני נשבע, כך קראתי עם חבריי החיילים מול הכותל, ערש תרבותו של העם היהודי שהיה לו לקיר תומך ומגן. עברו 2,000 שנה וקיר המגן התרחב והפך לצבא הגנה לישראל. כמו דורות של חיילים, נשבעתי והפכתי לחוליה נוספת בשרשרת הדורות המתייצבת להגנת המדינה. מחצית משפחתו של סבי הובלה בשביל המשרפות, אך הוא כבר עבד בסלילת כביש העמק. סבה של אשתי היה נותר בצפון, אבי עמד על המשמר מול רצועת עזה, דודי לקח חלק בכיבוש צפת, ואימי חינכה דור. אני נשבע, קורא כל חייל, ודוחס לשתי מילים את הוויתור על הפרטי לטובת הלאומי. הבית הלאומי שהוקם כאן הוא יצירה מופלאה שאין שני לה בתולדות הימים, אך הוא נטוע באזור אשר מסיבות לאומיות ודתיות מנסה לדחות את שורשיו הטבעיים. להגנתו נדרשת ראייה מפוכחת, כוח צבאי כשיר, נכונות להפעלתו, שיקול דעת ונחישות. ברוח זו נפעל. ברוח זו, גדי, פעל צה"ל תחת הנהגתך. הוא פעם אחר פעם הוכיח את יכולותיו כמגן הגבולות והפנים והפעיל את זרועו הארוכה על מנת לגדוע איומים. בתקופתך חיזק צה"ל את יחידותיו והגביר את מוכנותו. אני מתייצב בראש הצבא ובשם כל חייליו ומפקדיו מודה לך ומצדיע. אני נוטל עליי את התפקיד ביראת קודש ורואה בו זכות. זכות שניתנה לי בסיוע רבים הראויים לתודה. להוריי שקבעו בידי את המצפן הראשון, מצפן הערכים. למפקדיי ולפקודיי לאורך השנים, לשר הביטחון הקודם הרב אביגדור ליברמן ולך ראש הממשלה ושר הביטחון על הבעת האמון. מעל הכל לבנותיי ולרעייתי יעל, את צועדת עמי כשותפה בדרך התלולה. חיילים ומפקדים, צה"ל הוא ביתי הנוסף. אני אוהב את הארגון ואת חייליו ומתכוון להנהיגו ביחד עם המטה הכללי ובשיתוף כלל הדרגים מתוך הכרה בעוצמת האנשים. כל חייל וחיילת הם נכס יקר שקיבלנו למשמרת והדאגה למשרתים היא צו. כמוה זיכרון הנופלים, חיזוק המשפחות השכולות והפצועים והמחויבות להשבת הנעדרים. עכשיו בתורי, מי שקיבלתי עליי את האחריות להובלת הצבא, אני מתחייב להקדיש את כל מרצי בגישה ביקורתית ותובענית לחיזוק קיר המגן ולהתאמתו לאתגרי ההווה והעתיד, כשבמוקד הגדלת כושר הפגיעה באויב והעמדת צבא קטלני, יעיל וחדשני
השומר על יהודו ועל ייחודו. צה"ל הוא צבא העם, להגנת העם, המכבד את חייליו מכל חלקי העם, המתחזק מגיבוי העם ומגלם את הטוב שבעם. זהו ארגון לוחם, מקצועי וממלכתי, המונהג על ידי מפקדיו, נכון לכל משימה, ופועל על פי חוק, החלטות ממשלת ישראל וברוח ערכי העם היהודי. צה"ל הוא צבא ההגנה ביהודו, אך יוזם והתקפי באופיו, וניצחון כל מהותו. כמו כל חייל במעמד השבועה, התחייבתי בזמנו, גם אני, להקדיש את כל מאמציי להגנת המולדת. כעת, כראש המטה הכללי, כשלנגד עיניי אבני הביטחון הלאומי וטובת המדינה, אני נשבע מחדש. המלאכה מרובה, בהצלחה לכולנו.